أنا قاتل من الجيمينج فايو ونحن سيمة تقال شفو فايو ونحن سيمة تقال شفو ما عندي محاجمين تقال شفو هذي الدوغي ردو فنحن سيمة زي مقابي لازدين لاس ليمون أفهمنا بادي على بقابيس أفهمنا كوم تتزغين بواد ازا ما مهم اوكي ומי שבצד צריך להצחיק את הבן אדם שיושב על הכיסא שמנסה לא לצחוק ואם אתה צוחק אתה חוטף צליפה של חגורה בתחת אבל אם אתה עובר את החמש שניות צריכים להחזיק 15 שניות ואם אתם לא מחזיקים 15 שניות צליפה בתחת אם בחמש שניות הראשונות אתה צוחק אז יש שלוש פעמים הזדמנות מחדש אז זה בואו נעשה את זה שלוש, שתיים, גו. At this moment, Avil knew his chair fucked up. מה אתה דפוק? הלו, מה זה? סורי. די, נגמר! די, נגמר! עכשיו עוד פעם, נקד זה מהר. איזה סורים, מה רחת? למה רחת עליו? זה כיף! עכשיו די, איך זה? זה כיף! זה כיף! יאללה. איפה זה? איזה זנה? די, לא די. זנה צחק. אבל הוא צחק אבל לפני חמש שניות, אז יש לו עוד פעם. עוד פעם אני משחה. שלוש, שתיים, אחת, גיו. אוג'י. די, אתם טובים לזה, זה כבר לא עובר. זה לא כיף כמו מההתחלה. אז צריך לעבוד את הזמן. טוב, מעלים את הזמן ל-30 שניות. אתה רוצה עוד פעם? אני אומר לכם, מעלים את הזמן. לא, אני עכשיו עוד פעם. אוקיי, עוד פעם. שלוש, שתיים, אחת. זה שלי עכשיו. רוונג', רוונג'. אסור, אסור. בטח שכן. שחק, תזזת, זה. לא, אבל מה מותר? אבל מותר להזיז. אסור, זה פוקר. מותר לי להזיז מה זה? אסור, זה כל הגטע. פוקר פייס. גמור, זה פוקר פייס. אסור. אבל זה פוקר פייס. אה, מוכנה וזהו, אסור. אבל זה פוקר פייס. לא, שתיים, אחד. גו! די, אתם כאלה טובים, איך אתם צוחקים? פוקה פוקה, פוקה פוקה. או שיט, זה איך! הוא יוצא מעיניים, צ'יטי, לא רוצה. מה כבר אפשר לעשות בשביל להצחיק אותך? זה כבר, זה כבר, אימפוסיבל. זה כבר, אתם טובים מדי. לא, אבל זה הגוטפי. אני השפטתי בפנים, לא אכלתי, מה אתה מורח עליי באוזן, מטומטם? עשיתי לו שעה ככה. הוא שם לי, הוא דוחה לי את זה לתוך הרואי. ראיתי את זה. קודם כל. תוזרו את זה עכשיו. אין זה, משוגע. חבר'ה, אתם רואים אותו? הוא משוגע. מה אתה רוצה את החגורה? לא, מה? אוקיי. אני לא הולך להצליף על כזה. אני לא הולך להצליף על כזה.
انا רוצה לראות את השורד שמוסיף לך ככה انا רוצה לראות אתה יודע איזה כל שם הצפה לא, זה גם גורם להפר שלך לעשות חיוב זה צודק זה אי אפשר גו המוכן הזה? עד כדי שתצחק, אם לא תצחק לא בעיניים, רק תפיל אותו הוא יהיה לך כלוקו כלוקו, אמר כלוקו כלוקו? נו, נו כבר נו, או! מנקליקס! לא רוצה, אבל מה זה? תגיד עליו, מסכן נראה לי יש לו כחול בדם שלוש, שניים, אחדים מוכן? תתכונן, אתה לא מוכן. גו. אני לא יודע, אני לא יודע, זה לא היה צחוק? אני לא יודע, אתם תגידו. זה שאלה שיט. זה לא הולך. סרט שונה. שיט. טוב, יפה. היה לי חיוך, אתם כאילו יכולים להגיד שזה שאלה, לא כי... זה בסדר. לא, אנחנו יכולים לסיים. כי נפלתי. אני יושב. בואי נה אבא שלי, בואי נה הנה אמא שלי טוב, אז אמא אמא, תמודים טוב, אז היום לא, לא, אתה תשבור לי את הכיסא, תשבור לי את הכיסא היי, אז מי נת... לא, אתה תשבור את הכיסא אין ניצחון, אוקיי כולם הפסידים אני ניצחתי אוקיי, אז תקשיבו, תודה שנהנתם, צחקתם זה היה אתגר השבוע, תגיבו לנו עוד... תגיבו עוד תגובות תנו לנו עוד אתגרים כן, עוד אתגרים כן, עוד אתגרים תגיבו אם אהבתם את האתגר הזה תעשו לייק, תיכנסו לערוץ של היוטיובר ערוץ של היוטיובר יש קישור למטה, יש קישור על המסך אנחנו... מה? לא ואנחנו נתראה בכל לא די, שתבור את הכיסא צ'יק, עכשיו אני לא יכול לקום אני שולף את זה עם התחת שלך טוב, אנחנו נתראה בפרק הבא, ביי! נתראה בפרק! סורי